יש פה חבר'ה שאיתי שנים ואתם כבר יודעים טוב מאוד שאחד הדברים שאני הכי אוהב לעשות פה בערוץ הזה זה לספר לכם על מצלמות חדשות או מצבים שבהם אני באמת מעדכן את תיק הצילום שלי וברגע ששמעתי שאינסטה 360 מוציאים את ה-go 3, מצלמת אקשן קטנה וסופר ורסטילית כמו שאתם הולכים לראות, מתאימה במיוחד למה שקורה ב-2023 עם התקופה הזאת שאנחנו לא רוצים לסחוב הרבה דברים. אמרתי, היי, hey, אני חייב לספר לכם עליה, ובאמת, אינסטה ישראל שלחו לי אותה כדי שאני אוכל לספר לכם עליה. אז בואו נתחיל בזה שאנחנו נעשה רגע Unboxing זריז, ואני הולך להראות לכם ממש עוד שנייה סרטון של המצלמה הזאת, ולמה זו כנראה מצלמה באמת מהפכנית שאתם רוצים להכיר. בואו נתחיל בזה שמדובר במצלמה שיש לה צילום ברזולוציה של 2.7K אבל אתם כבר יכולים לראות, נראית כמו כל מצלמת אקשן, רק שהיתרון הגדול שלה הוא שימו לב, יש לי פה כפתור, ובלחיצה על הכפתור הזה, אני יכול למעשה לשחרר את ה-go מתוך האקשן פוד, זה הבית של המצלמה הזו, וזו למעשה המצלמה האמיתית. את זה אני יכול לשים על עצמי בכמה צורות שונות שאתם תכף תראו, או לצלם עם זה בצורה שהיא פחות, לצורך העניין, בולטת, ועדיין לקבל וידאו מאוד מעניין. זה יאפשר לכם לחבר את המצלמה, לצורך העניין, לאיזשהו כובע, או איזשהו משהו שהיא על הראש שלכם. זה מערכת מגנטית שהמון אנשים שראו אותי מסתובב עם המצלמה בעצם שאלו אותי עליה, בגלל שלמעשה בחלק האחורי של המצלמה יש לנו מגנטים, אנחנו יכולים פשוט להצמיד אותה לכל חלק מתכתי, כולל הרצועה הזאתי, שאגב, יש לה פה איזשהו מתקן זוויתי כזה. אז תחשבו שהדבר הזה יכול להיות על הצוואר שלכם, ולצלם סרטון כמו מה שאתם רואים עכשיו, שבו למעשה אתם עם ידיים חופשיות ופשוט מצלמים את התנועה שלכם במרחב עם המצלמה. משהו מגניב לאט. חוץ מזה יש פה גם את החצובה הזאת שאפשר לחבר אותה עם הדבקה שיש בחלק התחתון ולמעשה על ידי לחות אפשר לחדש פה את הדבק שזה סוג של פטנט כזה מגניב ואם מפרקים את זה לגמרי אז יש פה ממש ראש חצובה שאפשר לחבר את המצלמה דרך המתקן המגנטי והמכני הזה לכל מקום. אז כן, יש פה מספיק דברים שתקבלו בערכה הזאת כדי לחבר את המצלמה ולצלם בזוויות שונות, כמובן הכבל USB. טייפ C. עכשיו, אני רוצה לדבר על התכלס, וזה בעצם יכולות הצילום של המצלמה הזאת. אתם כבר רואים איזשהו סרטון שצילמתי, שלמעשה הופק עם המצלמה עצמה. יש לכם את האפליקציה שיודעת לייצר לכם מין סטוריז, שזה מה שאתם רואים עכשיו בצורה אוטומטית. חוץ מזה, חשוב לציין שאתם יכולים להסתכל כבר עכשיו על המצלמה, ואתם תראו שלמעשה אין פה מקום לכרטיס זיכרון. למעשה, המצלמה הזאת מגיעה עם אחסון פנימי מובנה. יש לזה יתרונות וחסרונות. היתרונות הם שאתם לא צר משהו למצלמה, כנראה שהאחסון שלכם ילך יחד עם זה, וגם אין אפשרות להרחיב את האחסון, אתם כל פעם תצטרכו למעשה לרוקן את המדיה מהמצלמה עצמה. יש למצלמה כמה גרסאות של אחסון, אני ממליץ, תלכו על הכי הרבה שאתם יכולים, או 128 לפחות, כדי שאתם באמת תגיעו למצב שאתם תצטרכו פחות לרוקן את הדבר הזה. לי יש את המצלמה בגרסת ה-64 ג'יגה. עכשיו בואו רגע תבינו איתי כמה פיצ'רים יש על המצלמה המשוגעת הזאת. הסתכלתי פה על החלק האחורי הרבה אחרי שגם אז קודם כל ניידת ו... קלת משקל, 35 גרם זה המשקל של הדבר הזה, אין מצלמת אקשן אחרת שתוכלו לזרוק בתיק במשקל הזה, אתם לא תהיו חייבים לקחת את ה-HomePod איתכם למעשה, אם אתם רוצים לצלם עם מצלמה, אתם פשוט יכולים לקחת את המצלמה עצמה. העניין הוא שאם אתם תרצו להטעין אותה, אתם כן צריכים להשתמש בבית שלה בשביל לעשות את זה, הטעינה פה תאפשר לכם לקבל עד 170 דקות בצילום ב-Full HD מסך כבוי, אבל אם אתם משתמשים רק במצלמה עצמה, תקבלו באזור 45 דקות של צילום לפני שהיא תמות בפול HD מסך כבוי. חוץ מזה, בואנה, תשמעו, הם המשיכו פה רשימה משוגעת לגמרי. 2.7K אמרנו, יציבות, יש להם פה מערכת יציבות שנקראת Flow state stabilization, שורה תחתונה, אתם יכולים לראות איך אני צילמתי איתה פה בטיול שעשיתי בתל אביב, ובאמת מרגישים שהמצלמה עצמה יציבה, גם כשאתם מחזיקים אותה כמובן בידיים שלכם, וזה משהו שחשוב, יש גם פיצ'ר של הורייזן לוק, שידע לשמור לכם למעשה על האופק ברגע שאתם הולכים עם המצלמה. עכשיו ה-go 3 היא גם מצלמה חסינת מים עד לעומק של חמישה מטרים, שזה אחלה לכל החבר'ה שרוצים להיכנס איתה למים, רק שימו לב שהבסיס שלה או הבית שלה, לא, הוא חסין לרטיבות של השפרצות וכאלו עד <laughs> <laughs> להיכנס איתו למים, וגם החסינות הזאת באה לידי ביטוי רק כשהמצלמה בעצם... בפנים, בתוך הקייס עצמו, ככה אתם בעצם, בתוך הבית עצמו, ככה אתם בעצם מקבלים את אותה חסינות של ספלאש פרוף. כמו במצלמות אקשן אחרות, המצלמה הזאת אפשר להפעיל עם פקודות קוליות, שזה אחלה, גם להפסיק הקלטה, גם להקליט הקלטה, זה משהו שכבר יש לנו במצלמות אחרות, אז אני לא מתעמק בו, אבל בשורה התחתונה אני רוצה רגע לקחת אתכם לסרטון שצילמתי עם המצלמה הזאת, יחד עם השימוש במערך המיקרופונים שיש פה, כי למעשה למצלמה עצמה יש מיקרופון בחלק העליון שלה בואו נראה רגע איך זה נשמע ונראה, סרטון שלי ככה מטהל בתל אביב. אז ככה זה נראה שאני מדבר למצלמה במצב זווית אולטרה רחבה. מעולה לאנשים שמצלמים את עצמם, רוצים לראות את המסך שנמצא למעלה. אתם גם קצת יכולים לראות שינויים בחשיפה, עכשיו יש טיפה יותר שמש עליי, לפני זה היה טיפה יותר צל, אבל המצלמה הזאת נהדרת כי היא מאפשרת לכם לראות את עצמכם, ואתם גם שומעים אותי עכשיו דרך המיקרופון המובנה של המצלמה, כמובן בתוך הקייס. תרשמו לי בתגובות מה אתם חשבתם על זה, אני יכול להגיד לכם שעוד פיצ'ר מאוד מעניין זה למעשה בבית פה של המצלמה, יש מסך בחלק האחורי, ואם צריך 360 הלכו רגע צעד אחד קדימה עם המסך הזה, הם אפשרו לנו למעשה לצלם את עצמנו, אז אני מפעיל רגע את המצלמה כדי להראות לכם איך זה נראה, יש לנו פה שלושה כפתורים על ה... פוד עצמו, למעשה אנחנו יכולים להפעיל, לשנות מצבים או להפעיל ולכבות הקלטה. אז אתם יכולים כבר לראות איך המסך נראה, מסך עצמו בגודל של 2.2 אינץ' וזה מסך מתכוונן. זה לא רק מאפשר לנו לצלם את עצמנו אגב, שזה נהדר בצורה שאני באמת רואה את כל הפריים שלי, אלא זה מאפשר לי גם להזיז את המסך למצב כזה, שאני יכול לעשות צילום זוויתי אם המצלמה נמצאת לדוגמה למטה, אבל הם הלכו צעד אחד קדימה והפכו את הדבר הזה למין שלט רחוק למצלמה. אם אני אנתק את המצלמה עכשיו מהבסיס עצמו, אתם יכולים לראות שאני עדיין רואה את הוידאו למרות שהמצלמה מנותקת. זה משהו שאני לא ראיתי באף מצלמה עד היום, וזה מאפשר לכם לקבל סוג של מסך נייד שאתם להשתמש בו כשאתם מצלמים את עצמכם. רק שימו לב שיש פה עניין של תקשורת, ואם יש לכם הפרעות סביבתיות או אתם מתרחקים מהבסיס עצמו, אז אתם למעשה תראו גם את הדבר הזה, בין אם זה באיכות או אה, בדחייה של התמונה עצמה. במיוחד אם אתם מפעילים את מצב היציבות בדר בדרגה שלוש, שם באמת רואים קצת דחייה של הוידאו. אבל כל הזמן עם 360 מעדכנים את הסיפור הזה, ויכול להיות שזה באמת ישופר. ברגע שאתם מחזירים את המצלמה על הבסיס, אתם יכולים לראות כבר שהוידאו נראה הרבה יותר טוב, אה, וי� תפריטים עצמם, כמו כל מצלמת אקשן, אתם יכולים לעשות פה הרבה מאוד דברים, שליטה ברזולוציה ושליטה בפוינט אוף יו, בעצם איך שאנחנו רואים את עצמנו. כרגע אני נמצא במצב שנקרא אולטרה, שאתם כבר יכולים לראות אותו בתפריט פה, אבל זה מצב שאתם תשמשו, תשמשו בו, שאתם מצלמים לצורך העניין ואתם צריכים זווית מאוד רחבה, כמו עם הרבה מאוד מצלמות אקשן. מה שחשוב זה שיש פה גם את המצב צילום ליניארי, שזה מצב צילום שאני מאוד אוהב, שמאפשר לכם לקבל וידאו יחסית בלי עיוות וע רחבה, וזה אם אתם שואלים אותי, המצב שאתם רוצים להיות בו רוב הזמן שאתם מצלמים בו עם המצלמה הזאת. מבחינת זמן הקלטה אני יכול להגיד לכם שב-64 ג'יגה אתם תקבלו פה מעל שלוש שעות של עבודה. יש פה חיישן שהוא ביחס גובה רוחב של אחד על אחד או חיישן ריבועי. זה אומר שהמצלמה למעשה מצלמת בצורה שאתם תוכלו אחרי זה לחתוך את הוידאו שאתם תרצו, בין אם זה אנכי או בין אם זה וידאו אופקי. זה יתרון מאוד גדול, יש אותו בעוד מצלמות אקשן, כמו לדוגמה גורפרו, אבל ואחרי זה לשבור את הראש על איך אתם רוצים את הוידאו שלכם. אז שורה התחתונה באמת מצלמה מאוד מיוחדת. אולטרה ניידת, אתם לא חייבים לקחת את הבסיס, אתם יכולים פשוט לפרק אותו ולקחת רק את המצלמה איתכם בכיס, יש עליה גם כפתור הקלטה ואפשר גם להתחבר אליה עם הטלפון הנייד לאפליקציה ובסופו של דבר לקבל שליטה בכל הפרמטרים משם, בלי כל הבית הזה אם אתם רוצים ממש להיות מינימליים כמוני. אז זה נכנס לתיק צילום שלי בתור מצלמה נוספת שאני יכול לצלם בה בעוד זווית, יחד עם כמובן ה... כלי הזה, שיאפשר לי לתקוע את המצלמה איפה שאני רק רוצה, בעזרות, בעזרת החלק הדביק שנמצא בחלק התחתון שלה. אם אתם רוצים עוד פרטים על המצלמה, תבדקו את התיאור של הסרטון פה למטה, אם אתם כמוני ואתם מחפשים עוד דרכים יצירתיות לצלם, זו בהחלט מצלמה שאתם צריכים לבדוק, במיוחד החבר'ה שמתעסקים ברחפנים, טיסנים ומכוניות על שלט. זוהי מצלמה במשקל... שהכלי שלכם ירגיש הרבה פחות מכל מצלמת אקשן אחרת. וזה אומר שאתם תוכלו להיות מהירים יותר, בין אם זה בצילום באיכות גבוהה מרחפן, או בצילום מ... לצורך העניין, איזשהו מכונית השלט, שזה מה שאני מתכנן לעשות עם המצלמה הזאת. תודה רבה לכם שצפיתם, אני הייתי צביקה, עוד פרטים בטעות של הסרטון, ותודה רבה לאינסטה 360 ששלחו את המצלמה הזאת לסקירה, היא בהחלט הולכת להיות איתנו בסרטונים הבאים. יאללה ביי.